לא נכנס שם. במקום מצאנו שלושה פצועים, פציעות דרגה קשות מאוד. לא נותר לנו אלא לקבוע את מותם במקום. במנוף למעלה נמצאים עוד שלושה פצועים בדרגות פציעה שונות, וכרגע הצוותים שלנו מעניקים להם טיפול רפואי. מה הקושי בלחלץ אותם? אתם אמנם לא כוחות חילוץ, אבל... הגובה הרב, השיתוף פעולה שצריך עם שירותי הכיבוי, ההגעה נורא מסובכת וקשה לפצועים עצמם. תלוי למעלה, עכשיו ימות לה.